גם אתם מרגישים את זה? ככה מרגיש רגע מכונן. רגע שבקבוצה של אנשים מבינה שמה שהיה הוא לא מה שיהיה. רגע של אומץ לב, שבו נגמלים מהנחמה שבסטטוס קוו. רגע של פיקחון, של מפנה חד. הציונות נולדה ברגע מכונן. מנהיגינו ידעו לזהות רגעים כאלו, ולפעול בהתאם. אלא אתה מתכונן אשר השמיד את הכור! לעתים בזמן, לעתים לאחר אסון, ולעתים ממש לפני קריסה. התוצאה, תקומה ושגשוג בארץ ישראל. השנים האחרונות מאותתות שאנחנו בעיצומו של רגע מכונן. וכיוון? אין. עכשיו זה הזמן שלנו לפעול. ציונות מכוננת, מתחילים.